מסירה יפה פנימה, והנה הנקודות הראשונות של הפועל ירושלים. לובלט מדייק עם השתיים שלו, משחרר את עצמו לזריקה, לא נכנסת לו. בלט, כדור חוזר לבריימו שגומר את זה בצד השני. עושה את זה ופוגע טוב, שתי נקודות, שתי נקודות. בלט רואה שם מזוסמן כדי לקחת הזריקה הזו וקולע אותה. ועכשיו גם השלושה הזאת צריך להשתחרר מהשבירה של זוסמן. קלויארו וזוסמן זה יכול... בלט תומאס, זה הטווח שלו. בלט בריימו, חמש שלשות, אנחנו רק במחצית הראשונה. ראית את ג'יג'יץ' מפחד כבר לעזור, מכיוון שגם טיישון תומאס וגם בריימו. בלט ווילסון, הנה יציני השלושה. כן, לקח לסל את אדם אריאל, וכשהגיע עזרה מוצא את אלייג'ה בריימו. ווילסון מפלשה וכל היה שואל? ג'אמצ'י, ג'אמצ'י ימשי. עוד שלושה, פעם של גלאט. נתחיל מזה שירושלים חייבת להבין שהיא צריכה להתחיל את השינוי בהגנה ולא בהתקפה, למרות עוד שלושה של תמיר גלאט, כמו שכבר אמרנו, אחד הבודדים, סליחה, הפועל חולון מול מכבי יום. גלאט, זלמנסון, לא תרגיל פעם שלישית. תומאס, גלאט צריך לשים את השתיים שלו, כל היפה שלו.